שלום וברוכים הבאים לפטריוטים, אהלן, מה נשמע, מה העניינים? תודה שאתם איתנו, אנחנו שמחים מאוד שבאתם. זה לא מובן מאליו בינינו, ותראו מי התקבצו באו, במיוחד בשבילכם, עורך הדין איתמר בן גביר. ערב טוב, שאף אחד לא מוחא כפיים. למה לא מוחאים כפיים? האמת ששמאלנים הבאת לכאן, אני מבין. לא מוחאים כפיים, לא שום דבר. מילא הוא, אני מבין. זה לא רק שמאלנים, זה גם ימנים, שלא נעים להם למחוא לאיתמר בן גביר כפיים. יש קיפוח בימין, אליטיסטים וכל מיני... אני מבקש, אני מחאתי לך כפיים יותר מפעם אחת. קיפוח זה יפה, יישר כוח גדול. שרה עצני כהן. תודה. מה קורה? מלמדים אותי פה נימוסים, מה המצב? טוב, מה שלומך? בסדר. העצני השתלטו על האולפנים פה הערב. אני גיליתי את זה בדיעבד כשזכינו לביקור של סבא וסבתא אצלנו היום בערב. יפה. הכל טוב? הכל קורונה. יפה, תודה שבאת. בכיף. אבי גרינצייג! מה נשמע? תשמע, סוף סוף יש פה בחירות. המון זמן לא היה בחירות, וזה נראה שזה בחירות. עוד מעט, עוד חודש ומשהו, אתה לא יודע, לא חי איתנו פה. סיכנו בחייך. טוב, תעדכן אותנו עם התפתחויות, בסדר? תגיד לנו מה קורה. ובפינת השמאלני המוכה והמוכה, איש הארץ, ג'וש בריינר, המכונה סליפי ג'וש. אהלן, ערב טוב. מה נשמע? מה שלומך? הכל טוב? תשמע, אני עוד באנגובר מהבחירות. למה? שאתה רוצה? חכה, זה לא נגמר. הוא לא נגמר. אבל נכתרת את ביידן? הנשיא הנבחר. עוד לא נגמר. אולי שזה דבר ששחר לשים טבול או משהו כזה. כן, כן. פייק ניוז. בודקים, יש הרבה פייק ניוז. בודקים, בודקים. אתה גם נתבטא? חכה, אנחנו, אתה מבסוט. ברור. נהנה. ברור. יפה מאוד, אל תדאג, נאכיל לך את המצב רוח במהלך השעה הקרובה. גבירותיי ורבותיי, אם זה בסדר מבחינתכם, בסדר מבחינתכם, בואו נתחיל. סנגוריו של ראש הממשלה בנימין נתניהו, עורך הדין בועז בן צור ועמית חדד הגישו ערב לבית המשפט המחוזי בירושלים דרישה לתיקונים בכתב האישום שהוגש נגד ראש הממשלה. סנגוריו של נתניהו טוענים לשורה של ליקויים ופגמים שנפלו בהליך הניסוח שלטענתם בוצעו באופן שיטתי ומכוון. טוב, אז לבצע תיקונים, זה אומר לדחות את פתיחת המשפט, וסיסו וסימחו, ואבא נגילה, ובן גביר תתחיל אתה, מה אתה אומר? אתה עורך דין, אתה מכיר בתי המשפט. אז אני אומר את הדברים הבאים. בקשה חשובה, היא דרך להגיע לעיקר, אבל העיקר זה לא זה לטעמי. העיקר זה סעיף 108 שג'וש חברי מכיר גם. סעיף 108 אומר, דבר על אכיפה בררנית, וצריך לחכות לבקשה הזאת של סנגורי נתניהו. הם ידרשו לחשוף את כל החומרים שיש לפרקליטות, אני מתאר לעצמי, שמוכיחים אכיפה בררנית, וזה אחת הטענות המרכזיות והנכונות והצודקות של נתניהו במשפט הזה, וצריך לחכות לבקשה הזאת. זה הולך להיות ארוך, אבל. זה הולך להיות ארוך. כן, למרות שפלדמן פרידמן, השופטת פלדמן פרידמן, כמו שאני מכיר אותה, היא לא תיתן למשפט הזה להיגרר כל כך הרבה שנים כמו שמתכננים. זה יתחיל בזמן לדעתך, בינואר? לא, אבל יכול להיות שיתנו עוד חייה של עוד חודש, חודשיים, לא יותר מזה. ג'וש. כן, אני מסכים עם איתמר. זה עוד איזה תרגיל משפטי בשביל לדחות את מועד פתיחת המשפט, וזה בעצם הטקטיקה של נתניהו. לא יהיה סגר באותו זמן? חכה, אני מחכה לאייטם הבא בשביל להעלות את הנושא הזה של הסגר. אבל ברור, השתמשו בכל טריק אפשרי, נסו לדחות את המשפט, בואו לדחות את המשפט. רק זה לגיטימי, ככה עובדים כולם, מה קרה? ככה עובדים כולם, לא צריך להתרגש מזה. לא, לא, אבל רק אצל נתניהו זה פלילי, רק אצל נתניהו זה נוראי, רק אצל נתניהו זה משחק. אני יכול להגיד לעד התביעה שאמור להוכיח, שאמורים להוכיח בעזרתו את אשמתו של נתניהו, מר ינון מגל היקר. כן, מה המספר שלי? לא יודע, 200 ומשהו. 401 לדעתי. אתה הולך להעיד. אתה הולך להעיד. חד 4-5 שנים. אתה אומר, אתה שימו את הזהב שלהם, אתה קורס. אני רק אומר לך, יש לך עוד הרבה זמן עד שאתה תופיע בבית המשפט המחוזי. לא להתרגש, לא זה. הדבר היחידי שצריך להתרגש ממנו, זה שיש לנו כיום ראש ממשלה, שעומד לדין על 3 כתבי אישום בגין שחיתות. זה הדבר המרגש, היחידי. אתה רוצה להגיד לי שזה מותר על פי החוק? תודה. שרה עצני. אני אומרת, בואו נתחיל במסיבה. כלומר, בסדר, עוד חודש, חודשיים, אבל בסוף אני, אתה יודע, הכנתי קערה של פופקורן לקראת הדיונים של תיק 2000. יחסי תקשורת, פוליטיקאים, אתה יודע, הרבה פעמים נסתרים מן העין, אני אומרת, יאללה, בואו נפתח הכל ונעשה פה משפט. יאללה, אני בעד. שביבי יקשיב, הנה, גרינצייג פה הוא מקורב למשפחת נתניהו. לא יודע, אבל אתה מקורב. אני ראיתי את הטענות, ואף אחד לא התייחס לגופם של טענות, באמת יש שם דברים מזויים. קודם כל, הסיפור הזה שחסר בכתב אישום, העיקר חסר מן הספר, כל הסיפור. אמרתם שיש שוחד, מי, מתי, איפה, כלום לא כתוב. הכל כתוב. נתנו שוחד, נתנו. הכל כתוב. דבר ראשון, ודבר שני שמאוד הציק לי שם,
הטענה שלהם שיש פה איזו יצירה חדשה, יצירה משפטית חדשה, נתניהו משפחתו, נתניהו בני ביתו, הפכו את זה לאיזה מושג כזה, כאילו מעגלים פינות, נתנו לאישה, לזה, זה כבר עכשיו, זה כאילו איזה גוש אחד. זה לא עובד, הדבר הזה לא עובר שום בחינה משפטית, שום סף משפטי. אה, שום סף לא עובד, זה עובד. רק עובר יועץ משפטי לממשלה, רק עובר פרקליטות. יש את הבישול. אתה ניסחת בגרון. חזק מאוד. בחיים שלך אני יודע איפה היית בהתמחות, אני אומר לך, ואתה יודע את זה, שכתב אישום צריך להיות יותר פרטני ויותר מדויק. למה, הוא מאוד פרטני? יש שם בעיות. זה סיפור, זה סיפור, זה כתבה. מה מפחדים? לא בגלל זה הוא יוצא זכאי. מה מפחד? נכון, יאללה. אמרה פה הגברת היצי, קדימה, תתחיל, אם אין לך מה לפחד, תוכח את זה, בבקשה. בסדר, אוקיי, בסדר, בואו נמשיך, נתקדם. אני רוצה לברך את שר הבריאות יולי אדלשטיין, את יושב ראש ועדת החוקה יעקב אשר ואת השר דודי אמסלם, שביקשתי מהם להתכנס ולהביא פתרון לאיי התיירות באילת ואזור ים המלח. אלה איים מבודדים לפי כללי הבריאות שלנו ושמירה על חיים ועל הבריאות של אזרחי ישראל. אני חושב שמושג פתרון מצוין. טוב, אז נתניהו פרגן לאנשים, כל כחול לבן וכל השמאל ישר אמרו איך הוא לא מפרגן לשרה מכחול לבן, שרת התיירות ששמה? אורית פרקש הכהן. תודה רבה. אז אנחנו כל הזמן בעניין. מחזיקת התיק. לגופו של עניין, מה שנקרא חוק האיים הירוקים, זה הולך כנראה לעבור רק עם אילת וים המלח, ואילת תחזור תוך כמה ימים לשגרה עם בדיקות וכל הדברים האלה, וסיסו וסימחו ואבא נגילה, בבקשה. קרב קצת מיותר בכל הסיפור הזה, בין יולי אדלשטיין ליעקב אשר, כל אחד קצת התבצר מדי בעמדה שלו, יולי נילל על זה שרק אילת וים המלח ושום דבר אחר, הוא לא מוכן להכניס שום הסתייגות, הוועדה כן העבירה איזה שלוש הסתייגויות שהוא לא הסכים לקבל, מצאו איזה נוסחה פטלטלה של פשרה, זה סתם, זה באמת ויכוח סתם. שמה אומרת הפשרה? כי לא ניכנס קטע לניואנסים, אבל לא... בעיקר בגלל שאנחנו לא יודעים אותם. זה כל כך מעצבן ההסתייגויות שהוועדה העבירה, הם כאילו על שטויות, שגם שיהיה אפשרות להכניס את טבריה. עכשיו אגב מצביעים על זה במליאה. שהם מחלימים. הייתי בטוח שאני טס לדובאי לחופשה, ועכשיו אילת, ואז מצוין. לא, יש טרנד חדש. אתה צוחק? רגע, אתה מסיפור את זה. יש זוג חרדי. אני מכיר את הבן אדם עם קבוצה שלמה של... עומר אדם זה חרדים, כולם חברים. עומר אדם זה. עומר אדם של ג'וש. אתם מבינים שבחברון יש אילטון חברון של ברצינות, יש לברוך מרזל, מלון, סוג של מלון בחברון, שאחד המלונות הטובים באזור ייתנו... מלון פארק. אילטון חברון. אני שמעתי שיש עוצר על קריית ארבע חברון מהיום, דרך אגב. יש עוצר מהיום, ההורים שלי בדיוק יצאו מכאן, יש עוצר, אף אחד לא נכנס ולא יוצא. בגלל שבת חסרה. אוקיי, ג'וש, בבקשה. עוד הוכחה להתנהלות הכושלת של ראש הממשלה בניהול המשבר הזה. יש אנשים מאחורי הדיבורים הללו, עם ירוקים, מלונאים בים המלח, מלונאים באילת, העיר הזו מוקת האבטלה. ועוד פעם משחקים פוליטיים, בזבזים את הזמן. נתניהו מנהל את המשבר. שר הבריאות מול ועדת חוקה, מה אתה רוצה? מה זה שר הבריאות? יש כאן ממשלה שמנהלת את זה, תנהלו. תגיד לי משהו. עכשיו, היה מול לעבור כבר לפני שבוע. ההתנהלות במשבר הזה בגל שני לא נכונה? לא, קטסטרופלית הייתה. למה? קטסטרופלית, אינו, אתה צריך להבין. זה נכון. לכניסה לסגר, זה כישלון של נתניהו. אני מדבר על היציאה. הכישלון... עכשיו הבנו, כישלון, כישלון! נחל כישלון, הבנו! אני שואל אותך ביציאה מהמשבר, מה, אין בקרה? אנחנו לא יודעים, אנחנו עדיין בשלבי יציאה, בינתיים אנחנו רואים... יצאנו, יצאנו, אין גל שני, נגמר. נגמר גל שני? כן. לא, יש פה זהירות גדולה, יש פה זהירות גדולה, ובודקים לעשות עוצר לילה, ובודקים מה לעשות עם החנויות. עוצר לילה, מעניין למה בודקים את אותו עוצר לילה. למה עושים עוצר לילה? אני לא מבין אותך, אילה. בלפור. הכלכלה 100%, החנויות 100%, הכל 100%. יש כאן ניהול מושלם, לא להגזים, לא להגזים, ביקורת. מותר לבקר את נתניהו. מותר לבקר, מותר גם להגיד שיהיה. My name is Richard Hopkins. I am the postal employee who came out and whistle blew on the Erie PA Postal Service, postal office. I am right at this very moment looking at an article written by Washington Post. It says that I fabricated the allegations of ballot tampering. I'm here to say that I did not recant my statements. That did not happen. That is not what happened. And you will find out tomorrow. טוב, הבחור הזה, ריצ'רד הופקינס, כן, עובד בדואר האמריקאי, הוא למעשה מחזיק עכשיו את כל אמריקה,
באזורים רגישים, והוא אומר, אתם מחר תשמעו מה יהיה, אני לא חוזר במדבריי שהיו זיופים, כן? הוא אומר, אני לא חוזר במדבריי שהיו זיופים, וזה הולך להיות סיפור מאוד מאוד מעניין, האם יש זיופים בקנה מידה גדול בבחירות באמריקה, והאם בעזרת השם אנחנו נראה במפלתו של סליפי ג'ו. תקשיב, אתה פשוט מחרטט פה את הצופים, מחרטט. תמשיכו להתעלות באיזה דבר, שהדבר היחידי שמוכח עליו... לא נתחיל בזה, יש 100 סיפורים, יש מישיגן, יש פנסילבניה, יש אריזונה... למה אתה משקר? תפסיק לשקר. כן, אני עוקב, בניגוד אליך. חרטה, ברטה. אתה מסתכל ב-CNN, הכל טוטים. ברטה, חרטה, ברטה. הדבר הזה, אתם נתלים בו כאילו כל עתיד העולם תלוי על האיש הזה, שהדבר היחידי שאפשר להגיד עליו שהוא שקרן. זה הדבר היחידי שאפשר להגיד עליו. קודם כל, תמשיכו לקרות שאני רוצה להגיד משהו. הפסדתם, תכירו בהפסד. הלאה, קדימה. הפסדתם, אנחנו חיים את הבחירות פה בארצות הברית כאילו זה שלנו. עכשיו, הסיפור הזה רץ לי על הפיד היום, לא הצלחתי להבין דבר וחצי דבר. הבן אדם נראה לי שאנחנו תולים תקוות במשהו שלא קיים. אגב, אני מזמן לא תולה תקוות, אני התערבתי, ההרגשה שלי תמיד הייתה שביידן הולך לנצח, התערבתי על המבורגר וגריסיני, והרווחתי את שניהם לשמחת ילדיי. הפערים מאוד גדולים. לא, הדבר הזה, הפערים מאוד גדולים. גם זה לא רק פנסילבניה. לא הייתי לוקח את הבחור הזה שראינו עכשיו על אמריקה כעד שהייתי מבסס עליו איזשהו משפט בתיקים שלי. עם כל הכבוד, הוא נראה לי קצת הזוי. אבל... תעיף פה את איתמר מהאולפן. לא, נו, אני... אדוני. עד שאני איתך. אדוני. עד שאני איתך, תגידי כל הכבוד. אבל הוא לא יגיד פה, הפערים... הדבר נכון, הפערים הם גדולים מדי. הלוואי, הלוואי שהוא חכה. אבל יש במישיגן, יש באוהיו, יש בהוואי. ההדגשה של הסיפור הזה בתקשורת, כי זה הסיפור היחיד שאפשר לרדת עליו, בסדר? יש עוד סיפורים. האם זה יוביל למהפך? הסיכוי לא גבוה. לא גבוה, פייק. אני רק רוצה להגיד, אם הוא יגיע לבית המשפט העליון, אנחנו יגיע לבית המשפט העליון, מתפללים, אנחנו בצד הנכון, זה ההבדל. אבל למה אתה כל כך חוגג? תודה לכם רבותיי וגבירתי, אנחנו רוצים להפסקת פרסומות קצרה ואחר כך שווים. אוהב. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, ובואו נמשיך. עובדתית אני ימין המנתניהו. בא אל הרוח פה לאסור. לא, ימין במפלגה. אני הצבעתי נגד ההתנתקות. אני תמיד הייתי ימין המנתניהו, הייתי ימין המנתניהו בנושא המשפטי. יכול להיות שזה השתנה בתקופה האחרונה. יכול להיות, אתה יודע, כל אדם קרוב אליי עצמו. הייתי ימין המנתניהו בנושא המדיני. אני ימין, עובדתית אני ימין המנתניהו. אגב, בנושא המשפטי זה הגיע. גדעון סער, כאן בתוכנית של רל ובועז, שמשודרת לפנינו ב-8, טוען שהוא ימינה מנתניהו, בבקשה, עורך הדין בן גביר. בלעתי את הלשון רק כשהוא הגיע לקטע המשפטי. אתה יודע, להיות יותר ימני מנתניהו בעניינים מערת המכפלה ויותר בנייה, וזה אפשרי, זה בסדר גמור, יש הרבה. אבל להגיד שהוא בנושא המשפטי, מה אנחנו כולנו מטומטמים, כולנו לא זוכרים איפה הוא התמחה ומי החברים שלו בבית משפט עליון, כולנו לא יודעים שגדעון סער קשור לקבוצה שכינו אותה בזמנו כנופיית שלטון החוק, לא יודעים מה הקשר שלו עם עדנה ארבל, עם דורית בייניש, נו באמת, על מי הוא עובד? עד שיש קצת דמוקרטיה בליכוד, גם אותו מנסים להוריד בכל הכוח. באדם רוצה להתמודד, מול ראש... מי נעשה להתמודד? הוא רוצה להתמודד, ראש וראש עם נתניהו, הכל בסדר. גדעון סער הוא האויב מספר אחת בבלפור. רגע, הוא זכה במקום גבוה בפריימריז? כי הוא העז לשים את עצמו מול ראש הממשלה. תזכיר לי יריב של לפיד שנמצא במקום גבוה ביש עתיד. זה כל מה שמעניין אותם. איזה יריב של לפיד נמצא ביש עתיד? רגע, הדיון עכשיו הוא על לפיד או על נתניהו? הליכוד זה דמוקרטיה, הליכוד היא דמוקרטיה. האם הוא ימינה מנתניהו? הוא מבצב את עצמו ימינה מנתניהו? אני חושב שלא. אני חושב שלא. כמו שאיתמר אמר, יש לו באמת תדמית פחות ימנית, אבל בגלל זה הוא גם בא לאולפן הזה. כי הוא יודע מי הקהל שצופה בתוכנית. הוא מנסה לשווק את עצמו, כי ימינה מנתניהו, זה הכל. אני רק רוצה להגיד שאני מאוד שמחה שזה הדיבור. מי יותר ימין ממי. אני מאוד שמחה, ובואו, תוכיחו את עצמכם. גדעון סער הוא איש מאוד רציני, הוא היה שר פנים מצוין בסוגיית המסתננים. הוא אחד היחידים שעשה משהו, ועשה את זה בצורה אפקטיבית. הוא היה שר חינוך מצוין שחידש גם את... שיזם את הביקורים במערת המכפלה בחברון. אני אומרת, בוא תוכיח, מצוין, אני בעד, אני בעדך. אגב, בפריימריז, למרות, ואגב, בדמוקרטיה של הליכוד, למרות שראש הממשלה לא בדיוק מחבב את גדעון סער, הוא זכה במקום ראשון, שני, אני כבר לא זוכרת. בעשירייה, בחמישייה. בטופ. הנה, בבקשה, הדמוקרטיה מוכיחה את עצמה. אני אוסיף עוד משהו, שיש איזה טרנד כזה של כולם ימנים פתאום, וכולם מאוד ימנים פתאום. מצוין. אבל כשזה מגיע לנושאים המהותיים, כמו שאיתמר אמר, והנושא היום המהותי, ימין שמאל, זה לא התנחלות, ולא בנייה, וגם לא הסכמי שלום או סיפורים כאלה, שם כולם כבר התפכחו. הסיפור האמיתי זה מערכת המשפט,
מי שחסיד של מערכת המשפט נמצא מהמרכז ושמאלה. אתה צוחק. מי שמבין שצריך לחרב, מי שצריך לחרב את המערכת ולהקים אותה מחדש, הוא ימינה, זה הכל. אני אגיד לך למה זה בדיחה. כי את נתניהו מערכת המשפט לא עניינה יותר מהסוף. נכון, אתה צודק. מתי זה עניין אותו? כשהגישנו נגדו כתב אישום. נכון. איפה היה כל התקופה הזאת? איפה הוא עכשיו? טוב שהוא מפורר, זה הסיפור. אני רוצה רגע להגיד... מה? אתה צודק. תודה רבה, בבקשה. הוא לא עניין אותו כקליפת אישום. לא עניין אותו מערכת המשפט. אבל היום סוף סוף זה מעניין אותו. למה זה מעניין אותו? כי עומד לדין, נשאר לנו דקה, בואו נראה עוד קטע של גדעון סער, בבקשה, אפשר, תודה. יש סיכוי שנניח גדעון סער ירוץ עם בנט, זה דבר שעומד על הפרק? לא. לא עומד על הפרק. מהירה וחד. בסדר. אף אחד לא עוזב את הליכוד, בסוף הליכוד זה אין מה לעשות, זה בנט ואיילת שקד רצו להגיע לליכוד, היום בנט משחק אותה עם הרבה מאוד מנדטים, אבל מי שעיניו בראשו לא עוזב את הליכוד, לא? זה הפוך, אם כבר המסלול הרי לראשות הממשלה עובר דרך מפלגה גדולה, אם כבר צריך לשאול אותו האם הוא יסחוב את בנט לליכוד, עכשיו זה כנראה לא יקרה, בנט חי באיזושהי אשליה שהוא הולך לקבל 20 מנדטים, עם כל אהבה אנחנו מניחים שהוא יסתיים בחצי בזה ובמטה, ובסדר. כחלון עזב את הליכוד, ליברמן עזב את הליכוד, כלומר, עזבים את הליכוד, לפעמים חוזרים, לפעמים מחפשים את הדרך חזרה, ולפעמים לא. כידוע. את חושבת שהם עשו עסקה טובה שהם עזבו את הליכוד? מי? כחלון וליברמן. כחלון, אתה יודע, השאלה מה החלופה, מה היה קורה אם הוא לא היה עוזב את הליכוד? האם הוא היה מגיע לעמדה של שר האוצר, האם הוא היה מגיע לעמדת כוח, כן או לא? אוקיי. זהו? תם הטקס? אוקיי. תם הטקס. נקסט, וייטר. שר האוצר ישראל כץ התלונן בפני היועץ המשפטי לממשלה אביחי מנדלבליט על כך שהיועץ המשפטי של משרדו אסי מסינג הדליף חומרים מתוך ישיבת קבינט הקורונה. כץ טען כי ההדלפה לוותה בהשמצות אישיות נגדו ואף ציין כי ברשותו תיעוד לכך. מנדלבליט הבהיר כי במהלך שיחה מקצועית עם שר האוצר בשבוע שעבר אלא האחרון טענה בדבר תדרוך פסול שקיים כביכול מסינג עם עיתונאי. עם זאת הדגיש היועמ"ש כי טענת השר לא נגע לעבירת מידע מדיוני קבינט הקורונה. נו טוב, מה שקורה שם במשרד האוצר, ההוא הולך, ההיא באה, ההוא נעלב, ההוא זה... מה יהיה? ונקים את קן הצרעות, מרידור ברוך שפטרנו, קרן טרנר ברוך שפטרנו, אסי מסינג, אני מקווה שגם זה, לנקות את המערכת מפקידים שתקעו פה את המדינה בגל הראשון, שאנחנו זוכרים שלא שחררו שקל אף אחד, יצרו קריטריונים שאף אחד לא יודע איך מתמודדים איתם, עד היום אלפי עסקים סובלים מזה, וכמובן הכל האשמה היא לנתניהו, שאכל את כל המאבקים המיותרים שלהם, מאבקים פנימיים בתוך המשרד, המשק במצב הזוי, והם, יש להם חלק גדול מאוד. כן, אבי, אבל היום נותנים מענק של 2,000 שקל למובטלים, שאתה יודע כאילו, מה, מאיפה, איזה, לפי איזה מדיניות? מה זה קשור להדלפות? מה אתם עושים? לא, כי הוא מדבר פה על פקידים שתוקעים. אז הנה, הם לא תוקעים, ואז פתאום מביאים לך מענק שלא מעודד אנשים לצאת ולחפש אפילו עבודה. אז תשמע, זה לא מדיניות, זה לא ככה מנהלים את העסק, באמת. לא, אבל מה שחמור כאן זה באמת שאם זה באמת נכון, ויש כאן ראיית זהב שהיועץ המשפטי המלומד הדליף, שים לב ריינר, זה לא איזה עבירה אתית. על ה-NP גרוסמן 884 על 80 אומר שעובד ציבור, מי שמשתמש במידע פנימי שבא לו במסגרת תפקידו למטריו הפרטיות, מפר אמונים. אדוני, זה עבירה של הפרת אמונים. יועץ משפטי שבא ומטיף, ולצערנו יש לא מעט כאלה. זה עוד עשוי להיות תקדים. שהם מדליפים ושמעבירים מידע. אז אתם בתקשורת, במיוחד בעיתון הארץ, השמאלני נהנים מזה, אבל מי שמדליף צריך לשבת בכלא. זה עבירה פלילית. מזה הם מפחדים שיהיה תקדים. בבקשה. נתחיל מזה שאיתמר פה תיתת תקדים משנות ה-80, לא שם תלב, דחף את זה. מה רע בזה? רגע, לא מעט, יש התיישנות. דבר שני, הוא אמר, הדליף, הוא התכתב עם הדוברת של המשרד, זאת אומרת, עם קולגה שלו, ריחלו ביניהם, מישהו תילם את זה, שהם הדליף. עכשיו, כל זה מתחבר. זה יצא לעיתונאי? כל זה יוצא לאורונים הגדול, שגרינצייג פה ייצג אותו יפה. הפקידים אשמים, תמיד הפקידים אשמים, נתניהו או הדרג הנבחר אף פעם לא אשם. הם בניגוד לנבחרי ציבור לא נבחרו. עכשיו מה קורה? בישראל יש שלטון פקידים, הם אשמים, הם הממשלה האמיתית. עכשיו מה קורה? הם בשלטון 10 שנים, יודעים רק לפקוט על הפקידים, לא החליפו את הפקידים,
פיתרו את כל צמרת משרד האוצר. אין אף אחד שמנהל את זה. בסופו של דבר... אבל למה אתה מגן על זה? אני מגן על זה? רבותיי, אתם בשלטון, תשלטו, תמנו את האנשים שלכם. אנחנו לא בשלטון, זה בדיוק אין מערכת משפטית ששולטת מעל. עכשיו המשפט שולטת. תגיד, למה זה כאן? אתה הרי ביידן. אתה לפני כמה דקות אמרת ביידן, ביידן. מה ביידן הולך לעשות? בחיינות? מה אכפת לי ביידן? בחיינות זה אידיאולוגיה. הוא הולך, וזה אגב הכי נכון, בכל ממשל אמריקאי מתחלף נשיא, יאללה הביתה, כל הפקידים הביתה. בחיינות כאידיאולוגיה. תפסיקו לשפוט, תתחילו לשלוט. נקודה. אין בעיה, שיהיה בישראל, אבל שימנו אנשים, שיביאו מחליף או מחליפה למנכ"לית. With the United States, so most of our conversations were with the United States. That conversation began after the Abraham Accords. Just to know, signed. After, yes. אז אתה אומר אחרי החתימה, כן, אחרי החתימה. כלומר, אחרי שחתמתם על הסכם אברהם. כן, אחרי שחתמנו על הסכם אברהם. כלומר, אחרי, כן, אחרי, חתמו אחרי. פייק ניוז, כל כך הרבה זמן. הוא שיקר, ולמה הוא שיקר? זה כמו עם הצוללות. הוא יורד ועולה מצוללות, שנים, מראים אותו בטלוויזיה. בדל ראייה, והם מדברים על פייק ניוז, הכל פייק עלי. ואז פתחתי ידיעות אחרונות היום, ואחרי הגל ההסתה היומי נגד חרדים, שיש שם איזה כפולת עמודים קבועה, אז יש שם גם על העסקה הזאת כמובן, ומביאים את החשיפה שלהם, את בריבוע, כן, את אותה חשיפה שזה... הרי זה קשקוש על קשקוש על קשקוש. עכשיו, מה הסיפור? הסיפור אמיתי הוא, לפי מה שאנחנו מבינים לפחות, שזה אינטרס ישראלי למכור להם את המטוסים האלה. למה? איזה אינטרס ישראלי? תראה, זה בדיחה. קודם כל, ישראלי. איזה בדיחה. שנייה. בבקשה, אדוני. שנייה, ג'וש. זה לא יאמן פשוט. תקשיב לדברי תלמידנו המלומד. תן להם אטום, גם אטום תן להם. שמסביר שיש בו 70-35 על הגבול האיראני, יש לזה משמעות עצומה אם יום אחד נצטרך לתקוף שם. זה היה איראני, נו. שתיים, ישראל קיבלה על הדרך, הם מאמינים לשקרים של עצמם, זה לא יאמן. תצות החודרות בטון ותקציב בשתיים. לא, זה בדיחה. זה בדיחה. אתה לא מקשיב, אתה לא מקשיב. תקשיב, לפני חודשיים אמרתם אין מצב שימכרו להם F-35, זה מסוכן הזה. עכשיו כשהתברר שאנחנו מכרנו, זה בכלל טוב שמכרנו למדינה שעד לפני רגע הייתה מחשבת מדינת אויב. לא, היא לא הייתה. עכשיו מה קורה? אם קראו להם, וזה נורמליזציה, אטום, אם קראו להם אטום, אם נתניהו ייתן להם את האטום, אם יגידו... מחליפים טענות ככה ברגע, לפני רגע זה היה חברים שרק מרידה את הסרטון, עכשיו זה היה אויב לפני רגע. תקשיב טוב, אתם, כל דבר שאתם עושים, אתם אחר כך תחזקו אותו כדבר הטוב יותר. נתתם להם נשק למדינת אויב, נתתם נשק, אמרתם זה טוב, רק לפני רגע אמרתם, מה פתאום, אי אפשר, אתם תבקרו להם את האטום, נתניהו ייתן להם אטום, אתם תגידו, מצוין שיש להם אטום. נתניהו לא שיקר, ואם שיקר עשה בצדק. קודם כל, אתה צודק, ואתה צודק. הוא צודק משום שבריינר, כשנתנו כאן נשק לארכי מחבלים, אתה לא קפצת, זה לא אכפת לך באמת שנותנים לחבלים. אני חמה הבעיה, הייתי בן 8. ואתה צודק, רגע שנייה, הוא צודק. אבל אתה צודק גם, שזה באמת יש כאן, עם כל הכבוד, מה שמטריד אותי, שנותנים נשק למדינה, אתם יודעים מה, לא מדינת אויב. אבל מי אמר לנו שהנשק הזה אי פעם לא יופנה אלינו, המטוסים האלה לא יופנו נגדנו? אני חושב שזה הזיה. מי אמר? שרה אקסני, בבקשה. אני רוצה רק להגיד משהו אחד, ואנחנו עוד נדבר גם על הסוללות. כל התזה הזאת שנתניהו מפקיר את ביטחון ישראל, היא משוללת, היא כה משוללת מן היסוד, שזה פשוט מטריף אותי. כל פעם מנסים, בשביל שחיתות, בשביל כסף הוא מכר צוללות. לא הכל גם בשליטתנו. לא, גם לא הכל בשליטתנו. האם אנחנו שולטים אם גרמניה מוכרת צוללות למצרים? איך יכול להיות לך? אדוני, יש אינטרס למדינת ישראל שיהיו שם F-35 של הגבול האיראני. מה יש לך? מצייץ. יוסי יהושע, תחזיקו אותי של שר הביטחון עולה מדרגה, גנץ מאותת לנתניהו ונפגש עם שלושה שופטים לשעבר שמועמדים לעמוד בראש ועדת החקירה. הנה הצוללות. כן, שרה. תשמע, זה בדיחה. או שאכפת לכם מהצוללות, או שלא אכפת לכם מהצוללות. או שזה פרשת השחיתות הביטחונית הכי גדולה בתולדות המדינה. חמורה. או חמורה. כן. או שזה כלי פוליטי ללחץ פוליטי, או שזה חרטה. שכואב. בסוף זה חוסר אחריות. אני מצטרף לדבר, רגע, שנייה, אני רוצה באמת להצטרף לדברים של שרה. תודה. גנץ הוא בדיחה בסיפור הזה. אם לפני רגע אמרת שזה פרשת השחיתות הכי גדולה, זהו נבחר. זה היה קמפיין. עכשיו הוא מתלבט, לא מתלבט, חרטה, אל תתהפך. אבל
כן צריך לבדוק את הסיפור הזה. אבל יש, אבל הייתה חקירה. נתניהו בצד, אוקיי? ידע, ידע. הייתה חקירת משטרה, מה אתה רוצה? היה, לא ידע, אני אומר לך. היום הבן שלי שם. דבר אחד ברור, העסקה הזו הייתה בחטא. אני לא יודע אם נתניהו היה מעורב. ג'וש, אתה קורא ארץ? אבל מה? הטור של נגל, קראת? קראתי, טור של נגל, נכון. זה גורם את הסיפור, אין אף, לא, ממש לא. שמעת את נגל, מה הוא עושה לבן כספית, שמעת? חוץ מנגל, חוץ מנגל ויעקב עמידרור, כל הצמרת הביטחונית. אז הם גם מושחתים? אומרת, לא גם מושחתים. יוסי כהן, ראש המוסד, גם מושחת? אני אומר לך, כל הצמרת המושחתית. מי חבורת המושחתים? תקשיב, חוץ מהלגלוגים שלכם, אתם אין לכם שום תשובה. למה ישראל קנתה צוללות? אבל לך אין שום ראייה. לך אין שום ראייה, משום שאתה מקודם דיברת, סליחה. אתה דיברת והסכמתי איתך על העניין של טראמפ. הנה הביאו איזה אחד, יש ראיות, אין ראיות. אתה בא עכשיו, דבר על פרשה. יש איזה בדל של ראייה. עומדים להגיש כתבי אישום. על מי? נגד ביבי? איפה הכתבי אישום? מה קשור נגד ביבי? ואיפה הכתבי אישום? הכל זה רק נתניהו? מה עם פרשה של שחיתות בתמרת המערכת הביטחונית? סגן ראש המל"ל! סגן ראש המל"ל לא חשוד! עוד מעט יהיה כתב אישום, עוד מעט. שרה. למה צריך חקירה? הייתה חקירת משטרה, הייתה פה... יש כתבי אישום, אני לא מבינה. היום הבן שלי שאל אותי, אמא, מה זה חקירה? מה זה ועדת חקירה? מיליארדים, לא אכפת לכם, זה מיליארדים על משהו שלא צריך. אבל אם הייתה, בשביל מה שוב? היי, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים. בואו נראה מה עיריית תל אביב מאירה הערב על בניין העירייה. סגן אלוף מ', שנתיים לנפילתו של סגן אלוף מ', בפעולה סודית של יחידה מיוחדת בעזה. אתם זוכרים כל הבלגן שהיה שם, כמעט מלחמה וחילוץ מוסק מתוך השטח וכל הזה. יפה, סוף סוף משהו על עיריית תל אביב שיש עליו קונצנזוס, לא? כן, כל הזמן. אמרת מה הם מהירים, אני הייתי כבר בטוח עוד פעם איזה דגל אשף, דגל משהו, עריקת, מותו של עריקת. ברוך השם, בתל אביב גם יודעים לעשות דברים. רוצה להתאבל משהו, לנחם את המשפחה ואת העם הפלסטיני על מותו של עריקת, ג'וש? דבר, דבר, תגיד, מה תגובתך? ראיתי את שלי יחימוביץ' תקשיב, זה מטורף לגמרי, תגיד, היא נורמלית? הם מטורללים, חבורת מטורללים. זה לא רק היא, אבל זה חבורת מטורללים. עשו לה משהו, לא יודע. אגב, היום זה היורצייט של ערפאת. איזה גדול, טוויטר. מי זה? היא מדליקה נרות. זה אצלם, אצלם שתי מישהו עקובים, זה לא... זה שביבי לחץ את היד, והעריקת... אגב, זה היה בריקה. אתה מדבר איתה משהו, ביבי. זה ביבי, זה לא יאמן. זה שרבין נתן לו כדאי לזכור, מגפונים יכולים לצרוח בקול גדול, הם מוזמנים גם לעשות זאת, זו מדינה חופשית. אבל יש הבדל בין עיתונות מקצועית להתחת טענות לא מוכחות, לא נכונות ומומצאות לחלוטין כעובדות מוגמרות. כדאי גם לשים לב לניסיונות שנסתרים מעיני הקוראים, הצופים, המאזינים. ניסיונות לפגוע בעיתונאים רציניים העושים את מלאכתם נאמנה, באמצעות פגיעה במעטפת המקצועית המקיפה אותם. אם העיתונאי לא ליישר קו, נפחיד ונאיים על העובדים המסייעים בידיו, נתאמר בהם, ובכך נקשה על סביבת עבודתו. טוב, אפי טריגר מגיש יומן הבוקר של גלי צהל, אמר את הדברים האלה במהלך יומן הבוקר. כל אחד הבין מזה מה שהבין. בדמרקר עשו כתבה שהוא נכנס בעצם בגלי צהל, על ההתנהלות שם מאחורי הקלעים של סתימת פיות או הורדת ראשים או כל מיני כיוונים כאלה. אוקיי, כן. אני שמחה מאוד שככה הוא מדבר על רזי ברקאי ורידו צרור יעל דן, כאילו ברוך מה שנקרא פוקח עיוורים. באמת, כמה שקוף וכמה צפוי שכשמגיעים לך קולות קצת אחרים, למרות שהם בוטים מאוד כמו ברדוגו למשל, או אינטליגנטים ורציניים כמו אמיר איבגי, אז אתה אומר, אוקיי, פתאום מתחילים כל מיני קנוניות לרקום פה, מאוד חשוד. לא מאמין שהוא דיבר על איבגי ועל ברדוגו, יודע היטב שמאז שהם נכנסו לגלי צהל, גלי צהל בעלייה, ואנשים התחילו לשמוע ולהזין לתחנה הזאת. אני חייב להגיד משהו, אגב, אני מעריך את אפי כעיתונאי, אבל איפה הוא ואיפה אחרים בגלי צהל היו כשאתה, אדון מגל, קיבלת הוראה לא לראיין אותי, ורזי ברקאי במשך שנים לא העלה אותי לשידור, והיה חרם רשמי, האימא של האימא של הרשמי, ואמרו, בן גביר, לא נכנס כאן לאולפנים, לא ניתן לו לדבר. אז ברוך השם שהיום זה כבר לא כך. אבל אני שואל, איפה הם היו? איפה כל העיתונאים שם היו? לא, לא מכיר את הסיפור שטריגר מדבר עליו, גם מדבר ברמזים, זה... כן, קצת... זה קצת בעייתי. בארץ אין רדיפת עיתונאים ימניים?
לפני רגע אמרת שנתנו לו יעקב נגל, זה, טור, בעיתון שלך, בלה בלה בלה. קורא חד פעם מזה אירוע. ימשיך בבקשה, ימשיך כבודו. לא, בסופו של דבר אני חושב שטוב שיש מחליפים איזון לתקשורת גם את... סיינה פה את ברדוגו, אני לא יודע כמה זה איזון. אני מעדיף לשמוע את... מעניין, הוא מעניין ברדוגו. אני מעדיף לשמוע את ברדוגו. ספציפית בשעה 5, אני מעדיף לשמוע את ברדוגו, על פני שלי יחימוביץ' ויגלגו את זה. כי הוא עושה רדיו. נכון, יותר מעניין. נכון, שאני משעממת. למרות שכמובן, שכל התוכנית היא מנדלבליט, מנדלבליט, מנדלבליט. ואפשר לחשוב שאני יחימוביץ' כל התוכנית היא לא... אבל לפחות זה מעניין, לפחות זה רדיו, לפחות זה בוער, זה מעניין. שמישהו בפינת החי השמאלנית הזאת, שנקראת גלץ בצייץ הסתימת פיות, זה נשמע לא אמין. 20 שנה לא נזכרתם, פתאום אתם נזכרים להתלונן על שינויי זה, עד שיש שם איזה ימני אחד לרפואה שהיו שתיים, שעושים משהו קצת איזון, אז זה הבחיינות, באמת. כמו אלה שבוכים על עמית סגל, שכבר כל המיינסטרים נהיה ימני, קשקוש. בוא, יש לך פה ושם קצת איזון. כן, למרות שצריך להגיד באמת שגלי צהל היום זה 50-50. הלוואי, הלוואי שיגיע לשם. 2.5 מיליון איש הצביעו לגוש הימין בסוף. מגיע להם איתו. אני לא יודעת אם זה 50-50, אבל אין ספק. שעושים שם תהליך, גם עם כתבים צעירים יותר, וגם עם מגישים קצת יותר מבוגרים וותיקים. וכן, עושים תהליך. צריך גם להגיד מילה טובה כשצריך. אני לא יודע למה אפי טריגר התכוון בדיוק. לא יודע, אבל אפי, לא הבנו לגמרי. מחר בבוקר יש לך עוד יומן, תנסה להעביר את הדברים שנדע לאן זה הולך. תודה רבה. Let's talk דוגרי, מה שנקרא. Russia said that its coronavirus vaccine called Sputnik appears to be 92% effective at protecting people from the disease, according to interim trial results. The Sputnik vaccine figures are only the second to be published from a late-stage human trial, coming hot on the heels of American pharmaceutical giant Pfizer earlier this week and its own promising figure of 90% effectiveness. טוב, יצא נס שהחיסון הרוסי, אחוזי ההצלחה שלו עם האמריקאי 90, להם זה 92. במקרה קרה, יצא 92 באחוזי הצלחה, בסדר, לא חשבנו שזה יהיה אחרת. חשבתי אולי 93. אתה יודע שזה בדיוק כמו אחוז ההצבעה לפוטין? ממש אחד לאחד. כן, טוב, בקיצור, רבותיי, החיסונים זה, אני מבין שנתניהו עובד שפייזר גם יביאו... פייזר? פייזר? איך קוראים להם? פייזר. זה כמו פייסל. יגיעו חיסונים גם לארץ. עמדתכם בעניין? אני מבין שהמנכ״ל מכר את המניות שלו שם... כן, מביך. מביך לראות איך אנחנו עכשיו מתרפסים, פונים ללב היהודי החם. של מנכ״ל פייזר, כי אחרי שפספסנו את התור ואימרנו על שתי חברות שבינתיים לא השיגו תוצאות. בסדר, שמע, אבל צריך... מודרנה גם אומרים שהם באזור של... מה שחשוב זה שתהיה הכנה אמיתית לקבלת החיסונים, שלא שוב נמצא את עצמנו, רודפים אחרי שאר העולם, ושהמערכה לא מנהלת כמו שצריך, שיהיה מישהו... עוד פעם אתה מתלונן. נכון, שיהיה מישהו שינהל את המערכה באופן ברור ומובהק. שנתניהו יפה, והוא ברור, אין מישהו, אין ראש ממשלה, אין שר בריאות, אין פרויקטור, אין מלכ"ל משרד, אין אף אחד, רק בכי ונהי וחמיצות כל היום, הכל לא טוב, כן צער. אני ראיתי שהיום עלה הדיון האם החיסון יהיה חיסון חובה או רשות. אז אפשר גם לדבר על זה. זה מאוד מטריד אותי, זה מאוד מטריד אותי, אני כמובן נשמח שיגיע החיסון וכן הלאה וכן הלאה, אבל אם יחייבו כאן אנשים לקחת חיסון... בטח, אחרת אתה פצצה, סליחה, אם אתה לא זה, אתה פצצה ביולוגית. כן, אתה יודע מה ההשפעות של החיסון, מה ההשלכות לטווח ארוך, מה יקרה עוד 10-15 שנה, מה קרה? אתה מזכיר לי שיש את הנודניקים האלה שנגד חיסונים. אני בעד חיסונים, אבל אני בעד שיתנו לבן אדם לבחור. אני אגב אבחר לקחת את החיסון, אבל שיתנו מתנגדי החיסונים, אני לא חשבתי על זה, החבורת משוגעים הזאת. לא, אבל האמת שיש גם סנקציות שאפשר להטיל. אני רק מתפלא על מה שאיתמר אומר פה. אני ליברלי מאוד. איפה שצריך להיות ליברלי. איפה שצריך להיות ליברלי. בכל מה קשור לחיסונים, אני מאוד פרו. מאוד מאוד פרו. ואם צריך לחייב אנשים, אתה יודע מה, נגיד ככה, ילדים, חיסונים של ילדים, לא יודע מה הקורונה, מה השפעות באמת יודעים. ילדים חד משמעית חובה, מי שלא מחסן... היום חיסונים במדינת ישראל זה חובה? אתה רואה שלא, אתה רואה שאנשים לא מחסנים, היה התפרצות של חצבות בכל מיני מקומות. לא, אני לא יודע אם צריך להעניש, גם במגזר החרדי אגב. אני לא יודע אם צריך להעניש, אבל בוא נגיד ככה, מי שלא מחסן, יש לו מנו זכויות. מה, לקחת מנו את הילדים? לא, יש לך כניסה לבתי ספר, רק שנייה, אם כולם מתחסנים, מי שלא מתחסן, יהיה חולה? לא, אתה לא מבין את פוגע בך. אדוני ראש הממשלה בנימין נתניהו, אתה עומד 7 מטרים ממני, יש לך הזדמנות היום
להפיל חוק קמיניץ, לעזור למאות אלפי אנשים שנפגעים מהחוק הזה, מההתיישבות החקלאית, היהודית, הערבית, הדרוזית. 20 מיליון שקל חולקו כנסות. למה? על מה? על זה שאנשים רוצים לבנות את ביתם על אדמתם? אנחנו לא הולכים ליהודה ושומרון. אנחנו לא גוזלים אדמות לא שלנו. זה אדמות שלנו, זה בתים שלנו. זה זכויות שלנו. טוב, לתת הופעה יודעת, זה צריך להגיד לזכותה, כן? הופעה יפה, אדום, צעקות, עניינים וכל זה. אבל יש עתיד, גזל אדמות, יהודה ושומרון, אוקיי, מעניין, בבקשה, עורך הדין בן גביר. רואים כאן את הפורעת חוק הזאת, פשוט פורעת חוק. מה אתה מסתכל עליי ככה, מה זה? מה זה, לבנות איפה שרוצים, כמה שרוצים? הרי אם היינו עושים את זה בחברון, ספוקה אנחנו בונים שם. אתה עושה את זה בחברון. יסם, ימם. אתה עושה את זה בחברון. לא, לא, אי, נו, באמת. אתה מדבר על שלחון חוק, על בנייה ביהודה ושומרון. עם פיג'אמה כדי להוציא צווים. באמת. כדי להוציא צווים. אבל כשזה מותר להם, אותי מטריד רק דבר אחד. למה נתניהו יצא מהמליאה? זה מאוד מאוד מטריד. אני אגיד לך למה הוא יצא מהמליאה. חוק קמיניץ. מה, בהצבעה? חוק קמיניץ. מיקי זוהר אמר לו לצאת. חוק קמיניץ, למה הוא חשוב? למה הוא חשוב? הוא חשוב לדרוזים, אבל הוא גם חשוב לחקלאים, שאותם רודפים, חקלאים במושבים, שאותם רודפים על כל מיני בניינים, ולא סתם צומת בבחירות האחרונות. הייתה מפלגה קטנה שהשיגה את 20,000, 30,000 קולות, פתאום חברו לפני הבחירות לנתניהו. לא ליהודים ככה ועל... בגלל זה הם מפחדים. ואם אתה מאשר לדרוזים, צריך גם מאשר למושבים, והוא יצא רק בגלל החקלאים, זה הכל. חוץ משוד הקרקעות. לא, לא, הוא יצא בגלל הערבים. הוא יצא בגלל הערבים. הוא לא רצה לאשר לערבים. חוץ משוד הקרקעות בדרום, נתניהו חושב פה לטווח החוק, ואולי איתמר לא יאהב את זה כל כך. אבל ביבי זיהה מזמן שבתוך הרשימה המשותפת יש אנשים יותר מתונים, יותר נורמליים, כמו שעשינו שלום עם האמירויות, אפשר גם לקרב אותם. זה לא תומכי טרור ולא תומכי... יש מישהו מהרשימה המשותפת שהוא לא תומכי טרור? נשבר להם מהבעיה הפלסטינית. יש שם מישהו לא... השלוחה של רם, תתפלא, השלוחה של רם, השלוחה רציונלית יותר. אני רוצה רגע... זה מדהים. אם הם יעיזו, אם הם יגלו אומץ ויעיזו לרוץ בנפרד, עם מוטו של אנחנו, אכפת לנו מערביי ישראל, מהחיים היהודיים שלהם. תקשיב, קמפיין שלם, קמפיין שלם הם ניהלו. אני רוצה להגיד משהו לסוף העניין ולא על ביבי. קמפיין שלם, קמפיין שלם, זה לא יאמת. הרי קמפיין שלם, קמפיין שלם, איזה חוליגנים בשמאל, מה אתה צריך להיות? תגיד לי, אפשר לדבר? קמפיין שלם הם ניהלו על זה שלפיד ילך עם הרשימה המשותפת. עם בלעד, עם חדש, מה אתה רוצה? מה הקשר? ולפיד אמר, ולפיד רגע, ולפיד אמר במפורש, לפיד אמר במפורש, אני לא הולך עם בלעד. עכשיו, מה עושה? נתניהו חובר לרשימה המשותפת. חובר לרשימה המשותפת. אפשר שנייה לא לדבר על ביבי? ג'וש, אתם מסוגלים רגע דקה לא לדבר על ביבי? כי הסיפור עם חוק קמיניץ הוא שהוא הוריד את הבנייה הבלתי חוקית, בעיקר במגזר הערבי, בצורה דרסטית. וזה דבר שהוא חיוני. האם אין בו בעיות? האם הוא מושלם? התשובה היא כמובן שהוא לא מושלם. ואפשר לעשות בו התאמות, אבל תבנו חוקי. תבנו חוקי, תקימו ועדות. כשאני רוצה לסגור מרפסת, חונקים אותי פה בירושלים. דרך אגב, גם בחברון, אל תשחק אותה. הרי נכנסו שם לבתים, ובג"ץ הוציא אותם עכשיו, הדבר היפה הזה, יש לו גם אויבים. ואנחנו מזהים פה ארגונים, ועכשיו גם מעורבות זרה, כדי לפורר את הברית בין הדרוזים והיהודים, וזאת עובדה, ארגון אורפוד, ארגון שפועל אורפוד, שעבק ביחמיק, שרב, עמך יגן עליך, עמך הפלסטינים. ארגון שפועל לקדם תעמולה לסרבנות בצה"ל. שיושב כאן בארץ, ארגון. כן, כן, ארגון שיושב פה, חלקם אגב, חלק מהמנהיגים שיושבים גם ברמאללה. טוב, זה לא תופעה חדשה שיש קולות גם אצל הדרוזים של סירוב לשרת בצה"ל והתחברות לערבים והתנגדות לציונות וכל הדברים האלה, אבל מתברר שיש ארגונים כאלה, גם כאלה שמגיעים מירדן, אבל גם יהודים שנמצאים פה, שפועלים כדי לעודד דרוזים להתנגד למדינת ישראל. אני אגיד לך מה, אני חושב שעכשיו אנחנו נהיה נגדם ואסור שזה יקרה, אבל עוד שבוע ביבי אולי יחבור לאחד מהם ואז נגיד
שזה מצוין שהם חוברים. לא, זה אין לתאר. אה, וכך זה עובד? לא, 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 זה מהמסעיך ומחריבייך. אל תגיד את זה עכשיו. יש לנהל פה שום דיון בלי שתופסת לו ביבי. כל דבר ביבי, באמת, די, זה באמת מוגזם, אבל מה שאני אומר. מה שכן, רגע. הבחור מאוהב. תקליט את הדברים. זה נקרא ביביזם. תקליט את הדברים. תקליט את הדברים, כי עוד שבוע יגיד ביבי כאפק שזה טוב. אין שמאל, זה רק אנטי ביבי. מה? זה אין לתאר, אני מתה. מנכ״ל בתיק פלילי 38890-05. הוא הורשע בהמרדה. הוא הורשע בהמרדה על בין היתר, על זה שטענו שהוא קרא לסרף פקודה. אז אני שואל שאלה אחת, איך יכול להיות שכשמישהו מהימין אומר לסרף פקודה, הוא יושב בכלא כמה חודשים טובים, לעומת זאת אלה עושים מה שרוצים, איך שרוצים, כמה שרוצים. אני חושב שזה לא נכון. מובן מאליו, אנשים כבר לוקחים את זה היום כטבעי, שאנשי ימין אכפת להם ארץ ישראל, ואנשי השמאל מחפשים לפגוע במדינה, זה כבר דבר שנתפס כלגיטימי, זה הנורמל כבר. אז אותו שולחים לכלא. אני רוצה להעיר פה, רגע, רגע, לא דברים הזויים. לא, אבל אתה אומר דברים הזויים. אבל הזויים פשוט, שקרים, מפיץ פה פייק ניוז פעם אחר פעם. שאתם נורמליים. לא צריך להיות נורמליים. אנחנו הזויים. מה נמיד טעותי? של השמאל אכפת מארץ ישראל? הארגון הזה אכפת מארץ ישראל? מה אכפת לי עם הארגון הזה? זה הדבר אנחנו מדברים כעת, אל תתחבק מהנושא. מה אכפת לי מהארגון הזה? מי זה בכלל? שנייה, אפשר עם שנייה, אפשר לצאת מהאובסס הזה שביבי נכנס פה למרכז החדר בכל סוגיה, אני אשמח. הסיפור של ממשלות זרות שמממנות פה ארגונים הוא סיפור, הוא לא סיפור, הוא מפלצת. יש לך עכשיו את ירדן, טורקיה, כל מזרח ירושלים זה טורקיה, מדינות אירופה עושות פה כבשלהן, כל דוח ההדתה של מולד, של מכון מולד, זה בכלל ממשלת גרמניה. חברים, הפקרות מוחלטת יש פה בכל מה שקשור בממשלות זרות שמתערבות במדיניות של מדינת ישראל. גם של גורמים זרים. גם של מיליונר ומיליארדרים שנותנים אימון. כן, אבל זה כסף פרטי. אני מאוד מאוד מתנגד לזה. אבל זה כסף פרטי. היום, סורוס. סורוס, הקרן החדשה. נתן מיליקובקי. נתן מיליקובקי. כל האיחוד האירופי שנותן כסף, זה בסדר. יש הבדל בין כסף פרטי לכסף ממשלתי. גם במדינות באירופה, וגם בקנדה, וגם בארצות הברית של חוק הסוכן הזר, יש הבדל בין ממשלה שמתערבת לממשלה אחרת, לבין איש פרטי שמתערב. אתה רואה את ההבדל? בסדר, אני רואה את ההבדל. שלט בלגיה צריכה לממן פה כל מיני ארגונים שפועלים נגד הציונות. אדוני, אתה יודע מי בשלטון עכשיו? קדימה, תפסיקו לפ מצייץ. רואי רובינשטיין, כוכבת הרשת פרסיליה קשתי שוחררה כרגע מכלא נווה תרצה, זו ההסעה שחיכתה לה בחוץ. מי זאת הכוכבת? זה מישהי שהיה איזה סיפור איתה, כי היא באינסטגרם עשתה את החיים שלה כאילו היא בחול, אחותה עשתה לה כאילו צילומים, בכל השנתיים שהיא ישבה בכלא היא עשתה איזה תאונת פגע וברח, וישבה בכלא ועשתה איזה פייק חשבון של חיי זוהר, גם כשהיא יושבת בתוך הכלא, כנראה איזו דמות צבעונית חצי מוזרה קצת, וחיכתה ללימוזינה כשהיא יצאה מהכלא. מישהו רוצה להגיב על זה, להגיד מה דעתו? זה כל כך גזור. בעד לימוזינות מחוץ לכלא. אני רק קורא דבר אחד כאן, שהיא הידרסה קשיש, אבל גם היא הפקירה אותו. כן, כן. אם זה כך, הייתי מציע לה, ממליץ לה, אני לא מכיר אותה, ואני מקווה שהיא חזרה בתשובה, ושהיא הכל בסדר איתה. לא נראה לי. אבל אני הייתי ממליץ לה לצאת מהכלא, לא בלימוזינה, במקרה הטוב עם סוסית. הייתי מציע לה להתחבא גם לא הכרתי את הסיפור, והיום מישהו שלח לי בטוויטר איזשהו את הסיפור, בחור בשם דוד מזרחי, הוא כותב, הוא יכל להיות אבא שלי, בחור קשיש, שקצת נשכח עם כל הלימוזינה וכל הגועל נפש מביש, הזה. מביש, מביש. אבל דווקא, אתה יודע, דווקא זה הציף את הסיפור. הנה הוא כותב. דווקא הלימוזינה הזאת מציפה את הסיפור. הבן של הקשיש הזה כותב, היא חגגה בלימוזינה על הדם של אבא שלי. נכון, נכון, חד וחלש. קיצור, גועל נפש. כן. חד וחלש. סיכמנו? יאללה, בוא נמשיך. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים, בואו נמשיך בבקשה. ועכשיו טיק תקשורת. מחרה הביביזם השמאלני השתלט על כל המחנה וזה משרת רק את נתניהו. מיום ליום השמאל מבצע יותר פשרות אידיאולוגיות בשם המאבק בראש הממשלה. הביביזם הזה מסוכן כי הוא מכפיף את השיח רק לנתניהו
והורג כל אלטרנטיבה אידיאולוגית ופוליטית. כתב את המאמר דובר מרץ לשעבר, מה שמו? אלעד וולף. אלעד וולף. מעניין, באתם אומרים, טוב, דיברנו על זה אגב לאורך התוכנית. אני מציע שג'וב שיחיל. באנו הוכחה חיה, אני חושב. היה לנו בדיוק, היה לנו הוכחה ממש בחוש לדברים. באנו הוכחה חיה, ג'וש. תראה, אני חושב שדווקא הבחור פה מימין, אצלו כל העולם סובב סביב ביבי. מה שביבי אומר, מה שביבי אומר, קדוש. אבל אני כן רוצה לדבר על מה שהוא כתב. באמת מאמר מאוד מאוד מעניין שפרסם אלעד וולף, והוא צודק. כי הסיפור של ביבי הגדול והניסיון להפיל ביבי מסית אותנו, את השמאל, את המחנה הליברלי, מנסים חשובים באמת, שהיו כאן לפני ביבי, כמו למשל פרקליטות חזקה מאוד שאין עליה ביקורת, כמו למשל המערכת משפט שאין עליה ביקורת, נושאים שרק עכשיו נתניהו גולש עליהם או רוכב עליהם, רק כי זה תואם את האינטרסים שלו. אבל יש באמת בעיות של הגופים הללו, אין בקרה, העובדה שאין בקרה על המשטרה. אתם מגבים את התופעות האלה. על המשטרה, לא נכון. אתה מסכים איתו, בקיצור. אתה מסכים איתו. זה דורש מחשבה. באמת אני אומר, אולי באמת הנושא של ביבי, צריך לפעמים לשים אותו בצד, כי הוא משלט על השיח החשוב. והוא למשל ביקורת על גופי אכיפה. בקיצור, תהיו איתו, אמר בן גביר, איפה שביבי צודק, אני אומר לו כל הכבוד, ואיפה שהוא טועה, אני צועק. נכון. מה קרה? נכון. כאילו, אתה אומר, תהיו בן גבירים. זה החלום. כן. זה החלום. באופן אובייקטיבי, תדבר על עצמך, תהיו בן גבירים. מה, לא? תתחיל עם עצמך. לא, אני... תהיה במשפט, נשים את ביבי... האם בכחול לבן מנסים לפנות לבייס ההתיישבותי? שר הביטחון בני גנץ והשר מיכאל ביטון הוציאו לדרך מהלך להכשרת 1,700 יחידות דיור ביהודה ושומרון. ראשי כחול לבן מזהים את הקרע שנוצר בין בכירים במועצת ישע לבין ראש הממשלה נתניהו וקפצו על עגלת ההתיישבות. בשלום עכשיו, מיהרו לגנות. גנץ חובר למתנחלים משיחיים ובוגד בערכיו. המציאות השתנתה. המציאות השתנתה ומשתנה, כן, שרה? אז שוב, אני מאוד שמחה שזו הזירה שאנחנו רבים. מי מכשיר יותר יחידות דיור ביהודה ושומרון, שזה אגב אחד מצווי השעה, כי אנחנו עומדים בפני ממשל דמוקרטי שכנראה הולך להיות שכיח ביותר ביהודה ושומרון. אז אני מברכת את גנץ. אתה מקווה, וגם אני, אבל... כן. אבל בוא נגיד רגע, לא היה סיפוח? כמה שיותר הכשרת בנייה עכשיו, זה... לא היה? תגיד ביבי, לא אמרת ביבי. לא היה סיפוח, הבטח עם סיפוח בראשון ליולי, היה? יהיה בעזרת להחלט ריבונות של חודשיים, חכה סבלנות. דבר לעניין, ג'וש. חכה בסבלנות. בוא נגיד את האמת, אנחנו פספסנו בגדול, כלומר, היה כאן טראמפ, יכולנו לבנות את בית המקדש. יכולנו, ביבי היה יכול להגיד את המקדש. תראה איך מועצת יש ההתנהגה. זה לא בגללה, יש נקודת מוצא מצוינת לכל מסע ומתן עתידי, ואם לא תריבו על כל מיני שטויות של מדינה פלסטינית בעתידית... אתם אשמים. אתם אשמים, איתמר. אתה לפני הבחירות אמרת לי שאתה נגד עסקת המאה. איפלו, אתה אמרת לי שאתה נגד עסקת המאה. גם אני נגד עסקת המאה. רק הרעדילים בקריאת גת. אז למה? איך אתה יכול לבוא בטענות? אז איך אתה בא בטענות? אני אומר לך, דבר פשוט, אם ביבי היה אומר לטראפ, אם ביבי היה בא לטראפ ואומר לו, אני רוצה א', ב', ג', אל בית המקדש של לא עשה, לא עשה. כן, הוא לא יודע, הוא לא יכול, הוא לא רוצה גם. טוב, רבותיי, נשארו לנו דקות אחרונות, אנחנו עומדים בפני על התקתק, כל אחד יהיה לו את החצי דקה שלו. מה אתה חנה זאת עכשיו? מה אתה עושה פה עכשיו? אני מבקש להתרכז, כן, כל אחד מיישר מבט למצלמה ומדבר. בואו נתקתק. שבת הקרובה אנחנו נחגוג את שבת חיי שרה בחברון. כל שבת כזאת מגיעים אלינו עשרות אלפים. הפעם לצערנו רחובות חברון, לא יודע אם יהיו שוממים, אבל בוודאי לא יהיו את אותם עשרות אלפים. מה שבטוח, אנחנו יודעים שאתם איתנו בלב ואנחנו איתכם. חברון, מאז ולתמיד. אני לא אהיה בשבת בחברון איתמר, אבל אני כן רוצה לדבר על מה שקורה ברגעים אלה ממש בראש העין. שוב פעם, המשטרה עוצרת מפגינים שכל מה שהם רוצים זה למחות מול ביתו של ראש הממשלה החליפי, בני גנץ. המשטרה פעם אחרי פעם מונעת מאנשים למחות, להביע את זעקתם באופן דמוקרטי. משטרת ישראל, תפסיקו לסתום לאנשים את הפה.
אני רוצה לדבר על תופעה חדשה אבל ישנה שנקראת פרוטקשן. עשרות בתי עסק בגליל ובנגב ובמקומות נוספים נמצאים תחת איום מתמיד של פרוטקשן מצד אוכלוסיות מסוימות. לפני, יש ארגון שיש לו את הפתרון לזה, קוראים לו ארגון השומר החדש, יש לו רקורד של עשרות אלפי מתנדבים. אני קוראת לשר הביטחון פנים אמיר אוחנה, שהצהיר שזה חשוב לו ונמצא בראש סדר העדיפויות שלו, לאמץ את התוכנית של השומר החדש ולשים קץ התופעה הזאת. בתקשורת הישראלית אסור להגיד, אסור בכלל לעלות ספקולציה שאולי משהו ישתנה בארצות הברית. עכשיו, העובדה שסקרים אמריקאים מהיום אומרים ש-70% מהרפובליקנים, שזה קצת יותר מ-50 מיליון איש משוכנעים שגלבו את הבחירות, לא משנה. העובדה שיש עוד מיליונים שלפחות בספק, שיש עשרות ראיות, סיפורים, טענות, בעיות, כלום. צריך לקבל איזשהו נשיא. אבל אפילו הרשויות, צריך לזכור, אפילו הרשויות האמריקאיות, פדרליות, מסרבות להעביר לו מסמכים כדי להתחיל את התהליך כל עוד הוא לא הוכרז רשמית כנשיא. טוב, מעדכנים אותי שאפי טריגר, שהיה לנו אייטם עליו, הוא דיבר, אני לא יודע אם אתם ראיתם, על זה שאברי גלעד נזף במבזקן. יצא לכם לראות את זה, שזה אפרופו הסיפור בארצות הברית. זה ערה בקוס מים. לא, אז היו פה התנפלויות, גם ידיעות אחרונות, בעמוד הראשי של ידיעות אחרונות היום, הייתה ידיעה, כן, חלק מטקסט נגד אברי גלעד. וזה אפרופו ההשתקה. אבל הם נורא נהנים מזה. שאברי גלעד העז להגיד משהו נגד המיינסטרים התקשורתי, ויכול להיות שהבחירות שם לא הסתיימו, זה דבר מדהים. איך כתבת כל כך יפה השבוע, שאלדד יניב שיוצא נגדך ואומר לסתום לך את הפה, אתה נתת לו טור בוואלה בזמנו, זה ככה זה השמאלני. לי לא נתת טור בוואלה. ואני יכול להגיד, אתה רוצה, ישר בלפור קולטים, אתם מחלקים טורים בוואלה. שואלים אותך, אני צריך לדבר בפטריוטים, איזה ליברלים אנחנו. אני אגיד לך מה, אני לא רוצה להתייחס לאברי גלעד, כי אני מוכפיף אצלו לפעמים בתוכנית בוקר, ואחלה אברי, למרות שאני חושב שהוא טעה בהתנפלות שלו על המזקן. לא, יכול להיות שההתנפלות לא הייתה נכונה. אני אגיד לך מה אני רוצה להגיד. האנרגיה לא הייתה נכונה, אבל זכותו להגיד. אני רוצה להגיד משהו על דדי יניב, שאני רואה שפעם אחרי פעם מציע להשתיק אנשים כמוך, ינון. עכשיו, אני כן חושב שאנשים רציניים, מפיצים פייק ניוז, צריך להגיד, רבותיי, הדבר הזה הוא לא נכון, הוא לא בדוק, יש כאן טענות. אבל לסתום לאנשים את הפה, ההצעה הזאת של ידד יניב היא מביכה. מביכה. אני כתבתי לו היום שיחזור לקריאות למרי אזרחי, זה הביא יותר לייקים. רבותיי, תודה רבה שהייתם איתנו. תודה רבה לעורך הדין איתמר בן גביר, לשרה עצני כהן, לאבי גרינצייג, ותזכיר לי סליפי ג'וש בריינר. סליפי ג'וש, המנצח בבחירות. המנצח בבחירות. אנחנו, בעזרת השם, נהיה פה גם מחר, לא, מחר, אני לא אהיה פה. מחר שבת, לא? חמישי. זימרו, שיתם זימרי יהיה פה עם הפטריוטים ב9 בערב, אחרינו ב10:30 עדן הראל עם ליטל שמש שלנו, ואחרינו גיל ססובר, אלן גיל, מה נשמע, אוהב דקל.